Yamina! Enough! You are all of you beneath me. I am a god, you dull creature. Yamina! לעשות את זה כל כך בקלות! הגנה מצוינת של קובוט! And I will not be bullied by that! הצד השני גם מאוד קשה לברית הכחולה! האם הם יצליחו להתקין את זה? לא, הפוס! מפספסים את ההתקנה הזאת, הם כמעט נופלים, אבל הם נשארים חזקים! Puny god.